ככה. יש הרבה סוגים של קשירות של צעיפים. באמת, פעם גברים היו קצת נמנעים אולי מה זה מעיד שאני... עדן כבר לא מרוכזת, אתה שם לב. רגע, לא, אני רוצה להראות לו איך שמים את זה הסגנון ככה. מעיד על האדם. זה סגנון שמעיד על האדם. תשים עליי את הנה, הצעיף. עכשיו היא תעטה עליו את ה... אוי. רק תשמור שם זה לא לא תעוף לנו משהו אחר. תהיה תאונה פה. עכשיו נשים ככה. אוי, למה זה נפתח לי? עכשיו אני... אוי ואבוי. בעיניי. אני לא מאמין. כן, אנחנו נצטרך פה פינוי קל. זה חלק מהשמלה שלי. אבל... במסגרת תוכניתנו יציאה מהירה, אנחנו מארחים היום באולפן כלבה, שהסוגר לא עמד... אוי, הריח. אוי, איזה ריח, אלוהים אדירים. כל טוב, חג שמח, תודה. השאלה היא, כן. זה עוד לא היה. זה אייטם שישודר בכל תחנות הטלוויזיה בתבל. נראית לי די מרושע. אל תפחדי, אל תפחדי. בואי אני אוריד אותך. וזה הצעיף הכי צעיף יקר מאוד שלו. יקר שלי, אני לא מאמין. זה על הצעיף היה? על הצעיף. על הצעיף. אבל לא מיד, היא קודם בדקה. היא בדקה אם הוא מספיק איכותי, כי זה 100% משי. אוי, חברים, ייתכן שזאת תהיה פינת אימוץ הכלבים האחרונה. עוד לא היה. כבר יש לנו פינת האופנה האחרונה. או התוכנית האחרונה, גם זה לא מן הנמנע. אבל דברים כאלה קורים, זו טלוויזיה. כלבים מחרבנים על השולחנות, זה קורה. אם ריח היה מועבר בטלוויזיה... לא, אבל אני רק רוצה... הצופים היו בכלל בורחים. לא, אבל מדהים אותי, נונשלנט שזה נעשה. באותו שנייה לפני אני הזזתי אותה, זה היה עלול להיות עליי. פשוט מזל שרציתי לסדר לך את הצעיף, גיא, זה הציל אותי. זה אינסטינקט אימהי של ממש. היא לא החליטה מיד, אני ראיתי, צעדה, בדקה אותו, מכולם אמרה זהו. נלך על זה. אני לא מאמין שזה קורה לי. לא, אנחנו נדאג לך, אל תדאג. חברים, ידאגו לך. בואו נאסוף את עצמנו ונמשיך עם השידור הזה, אף על פי שהתנאים קשים. הריח קצת בעייתי. דיברנו על צעיפים. תזכר לי על מה זה היה. צעיפים ריחניים. הצעיפים מאוד חשובים, הנה. צעיפים ריחניים זה טוב. אמרת משהו על צעיף?